שעון המקצועות, שעון מלא בקסם, משאלות וחלומות. לפתע פתאום קיבלתי כוחות להציל את המצב, אבו מיד אם רק תיתנו לי לנסות. שעון של פלאים מלא הפתעות, כל מה שארצה אוכל לעשות, לתקן, לגלות, להציב ולבנות, הכל יכול לקרות עם שעון המקצועות, הכל יכול לקרות עם שעון המקצועות. שעון המקצועות. לא, תראי, זה שעון הוא מיוחד. תראה לי. שעון צעצוע לילדים קטנים, כמוך. שעון צעצוע לילדים קטנים. מה צחיק? מה? נעים מאוד, שחר. אני שעון המקצועות. וואו, מגניב. איך אתה יודע את השם שלי? אני יודע הכל, כמעט הכל. אמרתי לך, אני שעון המקצועות. שעון המקצועות? כן. אני יכול להפוך אותך לכל איש מקצוע שתבחר להיות. אני איש מקצוע? הכל יכול לקרות עם שעון המקצועות. שחר, בוא, הסירה מוכנה! היי, שחר, בוא, הסירה מוכנה! וואו, הסירה כבר מוכנה? כל הכבוד, אבא. שיחקת אותה בגדול הפעם. אבא. מה? איפה הסירה? בים. איפה הסירה תהיה אם לא בים? בים. מה? אתה קשרת את הסירה? בטח שקשרתי, עם החבל הזה. טוב, כנראה שהיום כבר לא נשות בים. מסכן אבא, הוא כל כך רצה שנבלה ביחד בסירה. בכדי להציל את המצב, סקיפר הוא המקצוע הנדרש. סקיפר? מה זה סקיפר? סקיפר הוא משיט ספינה קטנה. הוא יודע להוביל את הספינה שלו לכל מקום בים הפתוח. אם תהיה סקיפר, תוכל להחזיר את הסירה של אבא לחוף. נכון מאוד, תחזור אחריי. הכל יכול לקרות עם שעון המקצועות. הכל יכול לקרות עם שעון המקצועות. וואו, איפה אני? ומה זה הבגד הזה? זאת חליפת שעון המקצועות שלך. והנה מגיע המדריך שלך. יש לי מדריך? שלום, שחר. שלום. הבנתי שביקשת משעון המקצועות להיות סקיפר. זה נכון, אני יכול? בוודאי, אני אלי, אני סקיפר. שנתחיל? אני לא מאמין. אני עומד להיות סקיפר אמיתי.